אז ערב טוב, תושבים יקרים, אחרי יום באמת סוער, בואו תצטרפו אלינו עכשיו, אנחנו נעשה את השיתופים, בואו אנחנו נעדכן אתכם מה קורה מחר, חסימות, לא חסימות, מה כל המאומה הזאת שקרתה היום ברשת, אז תצטרפו אלינו, אנחנו תכף מתחילים, אנחנו בשנקר, אנחנו בזירת האירוע מה שנקרא, אבל תכף אתם תבינו מה קורה פה. אוקיי. אז מה שקורה זה דבר נורא נורא פשוט. רגע. מה שקורה זה דבר נורא נורא פשוט. בשנקר 63 מספר קשישים נפלו ונפצעו באורח קשה. בגלל בליטות במרחב הציבורי. עכשיו אני לא מעלה אתכם בפרטים, אבל בפרופסור שור היה גם כן מקרה דומה שאותו תושב נפל ומצא את מותו ובנס עשו לו שם החייה והצליחו לייצב אותו פחות או יותר. אני קראתי את התגובות שלכם ויש לי הרבה מה להגיד ואני אגיד על זה מיד, אבל מה שאני בא ואני אומר זה דבר נורא פשוט. רגע, יפה, מה שאני בא ואני אומר זה דבר נורא פשוט. כשאני באתי וקראו לי לבוא לפה לשנקר, אז באתי, ותאמינו לי, יש לי כל כך הרבה מה לעשות, עכשיו יש את הצ'אט GPT-4, ואני לא בהשקה, אני פה, כי אכפת לי. אבל מה שקורה זה דבר מדהים, אני אראה לכם משהו, אתם תהיו באלם. בשנקר 63 נפלו ונפצעו מספר קשישים במצב קשה ונשברו להם עצמות. אף אחד לא עשה כלום. אז בא בוזגלו, תושב העיר, לא חבר מועצה, לא עובד עירייה, לא מתכוון להתמודד לרשות העיר, אמרתי, וגם לא מתכוון להתמודד למועצה. בא תושב אחד פשוט, שאכפת לו, ויודע איך עובדים בשטח, כי הוא חי את השטח, וצילם את המפגע. ואני חלילה לא בריון, אלא אני פשוט אמרתי ואימצתי את שיטת העבודה של אחינו הדרוזים. רק ששם לקחו להם גופה ורצו לשחק את המשחקים, ואמרו להם, אם הגופה לא תוחזר עד 11 בלילה, הם ייכנסו לג'נין. ברגע שזה היה, הגופה חזרה, כי כל החבר'ה הדרוזים התחילו לרדת ולחסום את הכבישים, אבל פה בחולון לא, כי כל עוד זה לא קורה לא לאמא שלך או שלך או לדודה, לא מעניין אתכם, אבל לי אכפת, ותאמינו לי יש לי המון מה לעשות, לא משנה. בואו אני אראה לכם, מה תושב אחד קטן, פשוט, מיקי בוזגלו עשה, מה ש27 חברי מועצה לא עשו, או אלה שמעלים סרטונים, או אלה שנמצאים בעירייה. אז אנחנו פתחנו בשנקר, קודם כל אני מעדכן כבר לפי מה שאני רואה בשטח, אין חסימות כבישים מחר, תנועה מבחינתי כסדרה. כן, ואני תופך על עצמי על השכם, תנועה כסדרה, אני מבטל את כל המסעיות, תנועה תהיה כסדרה. למה? כי כנראה שבוזגלו מעלה לייב עם מפגעים, בואו תראו מה קורה. תראו מה קורה פה עכשיו, אני מראה לכם, אתם באלם, אני פשוט באלם. תסתכלו מה קורה פה. מפה, כל זה היה ככה, כן? מפה, תראו מה קורה פה. מאתמול, כל זה, חבר'ה, לא היה. כל זה מה שאתם רואים פה לא היה. כל זה לא היה. מה? באו ומרצפים מחדש, וכל הכבוד לפועלים המדהימים האלה שעושים עבודת קודש, ולבעל החנות של הירקות חן וחסד, שגם שדואג להם לקפה, לפירות, כל הכבוד, להיות אנושיים. בשעות כזאת בלילה, אמרנו, והנה, מחליפים את כל הריצוף פה, חבר'ה. מה שאף אחד מהעירייה לא דאג, מפקח מטעם העירייה או מישהו מטעם העירייה לבוא ולדאוג. כי פה נפלה מישהי ונפצעה באורח קשה. אבל הנה תקנו את זה, בזכות, רק בזכות הלייב של בוזגלו, כן? וכל הכבוד לכם, גם פה וגם פה וגם פה סידרתם, וכל הכבוד לכם. שימו לב, כל זה לא היה מרוצף, שימו לב מה קורה פה. בבקשה. עד עכשיו עובדים פה במלוא הקצב. שתבינו, כל זה אתם לא מבינים מה היה, אני אראה לכם בווידאו, אבל תראו. תראו את כל הריצוף שנעשה פה תוך פחות מ-24 שעות. וגם עכשיו צוותים עובדים. חשוב לי לציין, כן, זה מרגש אותי. אני לא עובד אצל אף אחד. אף אחד לא משלם לי משכורת. אני לא חייב כלום לאף אחד. האנשים אומרים לי, תמכנו בך, אבל אם אתה תסגור את הכבישים, לא נתמוך בך. חבר'ה, אני לא מתמודד לרשות העיר, תשכחו מזה, גם לא למועצה. זה לא מעניין אותי. אתם יודעים מה מעניין אותי? שמחר אין חסימות כבישים. עוד יותר מעניין אותי, שאמא שלך או שלך או שלי לא תעבור פה בשנקר ותיפול ויכולה גם למות, ואני לא צוחק, כי היו אנשים שמתו מהנפילות האלה, ואתם יכולים לראות את הסרטונים. אז אני שמח שהעליתי את הלייב, ובעקבות הלייב הזה יש פה צוותים בלילה עובדים והחליפו את כל הריצוף פה. מה ש27 חברי מועצה לא עשו,
עושה תושב אחד. ואני אמשיך לעשות כי אכפת לי, ואני עושה את הדברים באהבה ומכל הלב, ולא מעניין אותי מרעשי הרקע. אני אמשיך לעשות. כולם מדברים, מעלים שטויות, זה השטח, זה השטח, מי שחי את השטח. לא לעלות לי דברים על גילות כלבים ומה נעשה וכל מיני שטויות. זה השטח. פה, להציב עובדות ולהגיד, ואני באמת התכוונתי לזה. אני אמרתי, ונטע לקחו את זה במלוא כובד הראש, ואמרתי להם, רבותיי, זה לא איום. אם המפגע הזה לא יטופל, אני סוגר את העיר. לקחו את זה ברצינות, איך אומרים? עובדות. קבלות בשטח. מה שקורה פה בשטח, אתם יכולים לראות. בבקשה, מי שמצרף אלינו עכשיו, בעקבות כל זה, לא היה פה כלום, לא היה פה ריצוף, מה שאתם רואים פה. אני הולך ממש כמעט על מקטע שלם שכולו מרוצה, וגם עכשיו בשעות האלה מרצפים, וטוב שכך. אבל אני שואל את עצמי, למה בוזגלו צריך לעשות את זה? למה אין מפקח או מתאם מטעם העירייה? עכשיו, לאן אני רוצה לחתור ולהראות לכם בשטח? נורא פשוט. שדיברו על תוכנית הרובעים, שניסן סחריה דיבר עליה, ואמר בעצם כל רובע ינועל ואז יוכלו לקשר ולהגיע. ברגע שיש מנהל רובע, זה כמו שאני עכשיו התקשרתי למי שאחרי בנטע במקטע הזה, וישר העברתי לו את הבעיה, ושימו לב איך זה מטופל כאן באופן מיידי, הלכה למעשה. אם אתמול אתם ראיתם את הסרטון של מה שהיה פה סדום ועמורה, היום אנחנו רואים פה ריצוף שלם שמתפרס עד לשם. אין לי שום סמכות, אני לא עובד עירייה, אין לי את הכלים, אבל יש לי כלים הרבה יותר עוצמתיים ממה שיש לחברי מועצה. הנה הכלים שלי פה בשטח עכשיו. שאני מעלה פוסט, מתייחסים אליו ברצינות, ותוך פחות מ-24 שעות דואגים לרווחת התושב, ומחליפים פה, ועכשיו סוף סוף אנשים יעברו בכיף ולא יוכלו ליפול. שלא יקרו לכם סיפורים, אפשר לעשות פה שינוי מדהים ומהר ומיידי, אבל שוב, אני על חשבון הזמן שלי עושה מעל ומעבר, הלוואי ועוד הרבה אנשים יעשו כאלה. אנחנו נמשיך להתקן, שורה תחתונה, קטע שלם בשנקר הוחלף, כן, בזכותנו, ואני מרים לעצמי ובאהבה גדולה, ואני אוהב את עצמי ואני מפרגן לעצמי, ואני עושה את זה בשביל שאחרים לא ייפלו. לצערי נפלו כמה ונפצעו, אבל עכשיו הסיכוי שאנשים ייפלו פה בקטע המדהים הזה, שעד עכשיו החבר'ה פה עובדים והם רצפים, כי כנראה הם באמת הבינו שאנחנו לא נשחק ואנחנו נסגור להם את העיר, אז לא תהיה סגירה של העיר, כי החליפו פה את כל הריצוף והם עובדים עד עכשיו. שפו לנטע, שפו לכל מי שקשוב ומבין שאנחנו מעלים, אנחנו דואגים לתושבים. בשם השם נעשה ונצליח, שיהיה לכם המשך יום נפלא, ערב טוב. אני מראה לכם שוב את התמונות המדהימות האלה מהקטע של שנקר. בבקשה תשימו לב מה קורה פה, כל זה לא היה, ובזכות מה שאמרנו ואמרנו שאנחנו פשוט נסגור את העיר, הנה התשובות בשטח, זה מה שקורה בשטח. לכן שבאים ואומרים לכם, בירוקרטיה, אין דבר כזה, שירות 24/7 ימים בשבוע, חוץ מיום כיפור, רק למקרה חירום. שיהיה לכולם ערב טוב, בשורות טובות, אני חוזר לעבוד. מבחינתי, אחלה סוף שבוע יש לי. זה השטח, זה הקבלות בשטח.